שאלה 41, שאלה לגבי רכיבים חייבים בביטוח לאומי. אז יש לנו שכר משולב, יש לנו פדיון חופשה, יש לנו פיצויי פיטורים חייבים. למרות שהחייב לא משנה, אנחנו עושים מיון לגבי שכר עבודה שוטף, או לחילופין, מה איננו שכר פטור ממס או נחשב פיצוי. אוקיי, אז בואו נראה. שכר משולב 25,888, כמובן נחשב שכר עבודה בשוטף. פדיון חופשה נחשב כפיצוי בשולם בניתוק, בניתוק היחסים, ולכן אנחנו נרשום אותו בעמודה השנייה, 17,355. 3,352, ופיצוי פיטורים חייבים, למרות שהם חייבים, הם עדיין נחשבים פיצוי, ולכן הם יהיו בעמודה שלא תיכלל כהכנסה מבוטחת, 1,446 שקלים. סך הכל מה שמעניין אותנו זה זה, 25,888. אני מזכיר שאנחנו תמיד נמדוק את זה מול התקרה, 43,240. במקרה הזה התקרה יותר נמוכה, וזו למעשה התשובה הנכונה. תשובה ב', מומלץ לעבוד, למיין את הדברים. חבר'ה, תכירו את זה, חשוב מאוד, זה שתי נקודות שמאוד קל לענות עליהן ולקבל את הנקודות.